זהו המי מקס 2, הפאבלט החדש מבית היצרנית הסינית שיומי. על אף המסך בגודל 6.44 אינץ', הטלפון מצליח לשמור על לוק מרשים, והוא מהווה כלי נפלא לצריכת סרטים, סדרות, משחקים, ולמעשה כל דבר שינצל את שטח התצוגה הנרחב. עם זאת, למימדיו של הסמארטפון יש מחיר, ולצד סכנת הנפילה, שתטריד את שלוותם של המשתמשים כל הזמן, גודלו של המסך מקשה על שימוש ביד אחת. המכשיר עצמו דק, כמו גם שולי המסך שבו, אלמנט שמוסיף לחוויית הצפייה. שטח הפנים העצום של המי מקס 2 אפשר לשיומי להציג גם הפעם יכולות סוללה מרשימות מאוד, ואף לשדרג אותן עם 5300 מיליאמפר שעה. הקיבולת הזו משפרת מאוד את השימוש ומאפשרת חופש מנטלי ופיזי מהמרדף אחר המטען והשקע הקרוב. גם בשימוש נמרץ, הטלפון יצלח יותר מיום מאז התנתו. בהתאם לשוק מכשירי הביניים, הפאבלט החדש של שיומי מצויד במעבד סנאפדרגון 625 שמצליח להציג יכולות טובות ושימוש חלק בהתחשב במחיר. מנגד, חיסרון משמעותי שגילינו במכשיר הוא יכולת הצילום ששמורה למכשירים ישנים בהרבה, גם כשבוחנים אותה ביחס למתחרות באותו טווח מחירים נמוך. בתאורת יום, הצילום עוד יכול להיחשב כסביר, אך לא איכותי, משמיט פרטים ומגורם לחלקו. ובעיה זו אף מתעצמת יותר בצילום בחושך. מחירו של המי מקס 2 עומד על 1,300 שקל. זול ביחס למתחרים בקטגוריה. מוצלח מרובם בהיבטים כגון איכות התצוגה ובזמן הסוללה. שיומי הצליחה לייצר בסדרת המי מקס פאבלט גדול עם מחיר קטן וביצועים טובים, ועל כך מגיעות להברכות. אתה רק נותר לעדכן את יכולת המצלמה, ועם סיום הבדיקה, אני יכול להגיד שמי שיחזיק בטלפון צפוי למצוא עצמו עובר במקרים רבים לצפות בו במקום המחשב.